אז מה שקורה, לא, הוא דוחף אותי קודם עם יד ימין, עשינו את זה בסימומנטאו, אוקיי? יש לנו את זה, מלצר. אז במלצר הזה אנחנו לוקחים, אנחנו לא מזיזים את היד, כי אז מפעילים כוח, אני לא מפעיל כוח רק מהמותן, תראינו, הופ, כן, אני מלביש את זה, זה בכלל בלי כוח, זה לא אמור להיות מכה, זה. אפשר, מותר לפרק בשיעור פעם אחת. עכשיו ביד הזאת תדחוף, כן, אוקיי, עכשיו כשאתה דוחף תדחוף אותי, תלך עם כל הגוף, תדחוף. כי אם בן אדם בא, רגע אני דוחף עכשיו, אם הוא דוחף והוא לא הולך, אז זה לא עוזר כלום. הוא חייב להתקרב אליי ויבוא עם האנרגיה שלו אליי, ואז אני בא אליו עם האנרגיה ואז הוא חוטף, אוקיי? ואז תבוא תדחוף עם היד הזאת, ואז אני עושה, ראיתם? עצרתי ברגע האחרון. זה הרעיון, וביחד, דחוף בשתי ידיים, הופ, הנה, זה נכנס. הוא פשוט, אני לא צריך להתאמץ, אני פשוט שם פה את האגרוף, זה נכנס לו בפרצוף, זה אחד התרגילים הכי אכזריים שיש בווינג צ'ון. אז אנחנו נתרגל, תסתכלו רגע, תודה רבה. אנחנו נתרגל, יש לנו את זה, יד שמאל, זה תמיד יד שמאל כדי שלא נתבלבל, ואז כולם, יד שמאל, זה לא קרוב, פה והמותן אחורה, זה הסתה שלנו. ולהסתכל קדימה כמובן, זה לא עם היד ככה, עם הראש ככה, אלא תמיד להסתכל קדימה, כדי לראות את הבן אדם. זה יד שמאל, יד ימין, מה שעשינו מקודם, מה שמוביל זה החלק הזה, שורש כף יד, מסתובב, זה המגע, פה, כן? זה המגע, זה מכה, הדבר הזה, עם כל הכבוד להגנה עצמית אצלכם בצבא, זה הרבה יותר קטלני, הדבר הזה, ואז אנחנו עושים ביחד, זה קשה, שמאל, ימין, עשינו את זה מלא עשינו את זה, שמאל וימין, זאת אומרת המותן הזאת הולכת אחורה, זאת הולכת קדימה, היא נותנת לי את התנופה, כמובן שלא דיברתי על השיטה שלנו, שיטת צר, ג'ו ייכנס אליה, אבל זה העוצמה האמיתית שלנו, הדר ביד השנייה פה. יפה לשמוע את זה, זה חשוב לשמוע את זה, אוקיי? ואז אם אני בא אליו, בום, בדיוק, אני בא אליו, בום, הוא לא צריך לזוז אגב, האנרגיה שלי עושה את כל העבודה, אני בא, זה התלמידים, אתה תיזהר, כמעט הרגת אותי מקודם, אני לא יודע מה יש לו היום, הוא אגרסיבי, בואי נראה, כן, זה פשוט מתלבש פה, שנייה, זה מתלבש פה, מזיז אותי, תתחלקו לזוגות, בדיוק, תתחלקו לזוגות ותעבדו על זה. מי הזוגות שלי?